מה קורה, אנשים? מה המצב, חמודים שלי? טוב, תקשיבי, מה את אומרת על החולצה שלי? אוי, ורוד מדי. זה כזה מגדיל. תראי אצלך, זה כאילו, זה כזה, כאילו... אצלך זה ורוד חזרזיר? זה נוטץ לי... זה ורוד חזרזיר כפרה, אצלי זה ורוד ברבי דול מעורב עם פוסיקט דולס. אוקיי. טוב, אז מה רצינו לדבר איתך היום? הנושא שאנחנו הכי מבינות בו. כדורגל! לא מצחיק. גם לא. אוקיי. אז כמו שכולם יודעים, אתמול היה משחק של צ'ולסי וריאל מדריד. מאק רויאל. מאק רויאל זה כזה מגדיל. יואו, זה כזה משמין. יואו, אני כזה כאילו, אני כזה אוכלת כזה, ואז אני כזה קולטת כזה, וואו! שומן! וואו, זה כזה פה! זה מצטבר לי! אוי. יש דבר כזה פה? כן, מה זה שאלה? זה לדבר כמה. זה שמנה, אני יואו, אני צריכה לעשות... בכל מקרה, אז המשחק של צ'ולסי... יואו, הורדתי קצת... טוב כפרה, צריכה פשוט שתי אצבעות וזהו. כולם יודעים את זה. אוקיי, אז... את בסדר כפרה? תראי, רזית, תראי לי. רזית נשמה, רזית. אוקיי, אז ככה, למשחק. אז אתמול היה משחק של צ'ולסי וריאל מדריד. היה כדור. רגע. היה כדור. כן, היה גם 20 שחקנים כאלה שרצים והיה ריבועים. ריבועים רצינית? כאילו, מה יותר טוב מלראות איך... את רואה 6 ריבועים רצים. איך קורה? 6 ריבועים רצים? כן. רצינית? 6. כאילו... מה בא אחרי 4? 6, 7? לא משנה. לא חשוב. רגע, איך קוראים למשחק הזה שיש כל שנה לכדורגל? איך קוראים לזה שלכל הארצות יש? הרוויזיון? זה לא זה שעושים שם ריקודים? כן, אני מטומטמת. רגע, נראה לי... אני לא זוכר, לא משנה. קיצר, מה יותר... אולימפיאדה, זהו, אולימפיאדה. תקשיבו, אולימפיאדה, כולם ראו? למה הם לא עונים לי? הם סתם עכשיו, בכל מקרה, מה יותר טוב מלראות 11 חתיכים שרצים על המגרש בכפרה קפץ לחצ'קון? אני רצים... איפה חצ'קון? אני סתם הבנתי עליי. לאמא שלי. בכל מקרה, אז מה יותר טוב מלראות 11 חתיכים שרצים עם כדור, עם ריבועים, ועוד כשהם מכניסים גול אז את מכירה שהם מרימים כזה את החולצה ועושים כזה ויש כזה עיגול. איזה? זה פופיק. זה פופיק? פופיק, חזק כפרה. רגע. אוקיי, אז בעצם אנחנו די הברזנו משיעור מתמטיקה עכשיו, והמורה כאילו מה זה דאון? אין לי מושג, הוא פשוט רושם... הוא עומד וכזה רושם על הלוח מספרים והוא חושב שהוא חכם. כאילו, שיור, מספרים, מי לא יודע לספור? בוא נספור. 1, 2, 8. נו מה, את מטומטמת? ספרי, בואי איתי, יאללה. 4, 5, 7. אני לא זוכרת. קיצור, על מה דיברנו? על כדורגל. עכשיו, זה הנושא שאנחנו נורא מבינות בו. אני לא יודעת לעומתכם אולי, אבל כדורגל אצלי במשפחה זה משהו שבא תמיד. כדורגל, זאת אומרת, אם אני לא מרגישה טוב לדוגמה, אז אני לוקחת כדור ואני שותה אותו, אז אני מרגישה הרבה יותר טוב, וזה אומר שיש לי כדורגל במשפחה. אפילו עכשיו, הנה... וואי, נכון? מה? כן, נכון. יואו, ציפור מתה. איפה? שמה. ציפור מתה. חזק. כן, אז כדורגל. מה אנחנו עושות פה? אין לי מושג. פשוט אני ראיתי מיקרופון וראיתי מצלמה, אז פשוט החלטתי לדבר אליה. תגידי איך הבלונד? הבלונד? זה לא שחור קושי? זה לא שחור כוסי?
זה נראה מה זה בהיר במצלמה. אין מצב שזה שחור כושי. תראי את הגוונים שלי, תראה, עשיתי בפוני, איך קוראים להם, הומו? עם האקדח בזה, הומו. ראיתי מלא פריקיות מהכיתה שלי. הקיצור, כולם הולכות ככה עם הפוני, הולכות וכזה... עכשיו אני מסתכלת עליהם, ואני אומרת כאילו, מה נסגר איתכם? כן, זה כאילו, הם כל הזמן ככה. כאילו, אין דבר כזה. פשוט יש שלמה פרץ שליטה. טוקיו הוטל, עזבי אותך טוקיו הוטל. טוקיו הוטל. איזה יפה היא, באמא שלי, אין דבר כזה. הלוואי תשתוך כמוה. זהו, אני חושבת כזה, איך היא אוכלת כל כך הרבה? והיא לא משמינה? זהו. היא בטח כל יום לפני ההופעה כזה עומדת... תקי, כפרה, תקי הכל. כן. יש לך... באנו לפה לדבר על כדורגל, נשמה. כדורגל. אז הכדורגל. יש שם כדור. בוא נגיד לך ככה. ראיתי 3 שחקנים רצים, ואחד מהם אפילו הפקיע סל. וכאילו, כשהוא הפקיע את הסל, אז כאילו מלא אנשים צעקו והרימו חולצות וזה. עכשיו, איזה וונדליזם. כאילו... ואני מסתכלת ואני אומרת, מה אתה מפקיע סל לכיוון הזה? כאילו, מה הקטע? ואנשים צועקים כמו קופים בבית חיות. אני לא מבינה את זה. אני פשוט לא מבינה את זה. אוקיי. דברי. אז על מה בדיוק דיברנו? על הליפסטיק שלי? על הליפסטיק שלך, כי אתה ראית את הליפסטיק? זה כל כך אאוט, זה כל כך שנה שעברה. סליחה? זה אאוט, זה כאילו, את לא תראי את בריטני ספירס הולכת ככה. גאד, כאילו OMGM, איך אומרים את זה? OMG. את כל כך אאוט, בריטני ספירס שוכבת עכשיו ומחוברת למכונות עם קרחת. קרחת? ועשו לה את הגוונים בקוצים, בזיפים של הגבות. וואו. עשו לה כזה, כאילו בקליפ שלה, אז כאילו, עשו לה גוונים כזה בגבות, וזה כזה, זה כזה אין, כזה, גם אני רוצה. אבל כפרה אין לי גבות. אז לא נושא של הגבות, בואו נעבור הלאה, כי לי לדוגמה, שאני בורחתי בגבות קטנות, שלא רואים במצלמה. אז אנחנו בעצם, אוי כפרה מתחילות במשחק החיים. נשמות. וואי. אבל הוא נגמר בשנה שעברה. מי נגמר? הכדורגל, נכון. הכדורגל נגמר. בקיצור. את יודעת שאפילו לאח שלי, יש לו בחדר כזה תמונה של איזה חתיך, כתוב שם דוד בקאם, אז אני חושבת כזה, בטח מה הוא ישראלי, אבל הוא נראה מה זה בלונדי כזה, את מבינה? כפרת שחוסמת לי את השטח. הוא נראה מה זה בלונדי, קוראים לו דוד בקאם, דוד בקאם, ויעמוד דוד בשערי ירושלים, מכירה? כאילו ביתר, הכי שולט. מה זה שערי ירושלים? שערי ירושלים זה שער דולר, לא? דולר זה כמו שקלים אצלנו. כן. אני זוכרת קניתי... בחנות בדולר. כן. מה קנית? אני לא זוכרת, כפרה. ליפסטיק? ליפסטיק, באמא שלי. אז קונה ליפסטיק בדולר? כנראה. טוב, תקשיבי נשמה, אנחנו צריכות לזוז. עוד מעט. חמודים! אנחנו הלכנו לראות... כדורגל. לראות בנים חתיכים שמפקיעים סלים. עם ריבועים. עם ריבועים, אפילו ריבועים, רגע. מה הם גרוזינים? כנראה. טוב, אז נשמות. עד לתוכנית הבאה. ביי! I wanna lock you up in